קוראים לי יפי שוורץ, מנהלת ההדסה, זה בעצם שם שני שלי. כמעט תרים לבעלי עסקים. מעל שאלתה, זאת אומרת, מההתחלה עד הסוף, כולל הכל לרוגע הנפשי של הלקוח. היה לי המון מידע, והיה חסר לי ההתאמה הספציפית אליי לעסק שלי, למה שמתאים לי. המון בלבול, מה לבחור, מה לעשות. חיפשתי מישהו תלך איתי יד ליד, שתהיה התאמה לעסק שלי, התאמה אליי, ספציפית. חלק של החיבור לעסק שלי, של להחליט מה נכון לי לעשות, מה לא נכון, איפה להשקיע, בחלק השיווקי, זה דבר שהיה לי חסר. ההחלטה הזאת, כאילו, מה לעשות עכשיו, איפה להשקיע, האם אני עושה נכון, להיות כאילו ברוגע הזה של לעשות את זה בצורה טובה, אפשר לעשות לכאורה דברים לבד. השאלה כמה זמן מבזבזים בדרך, ואם תהיינה תוצאות בסוף. תהיה אסטרטגיה שיווקית מסודרת, שיהיה לי מסודר, שאני אוכל פשוט לדעת מה אני הולכת לעשות בשלב הבא. בלי כל פעם להתחיל להסתבך עם כל מיני כיוונים, שאולי לא הובילו אותי לאן שאני רוצה באמת. עזרתי לאנשים אחרים אולי לעשות את זה, אבל לעצמי הייתי צריכה את מישהו האחר. ממש לא עשיתי כלום, כי הייתי בהפסקה כל כך של ידע, שמרוב שדעתי שיש כל כך הרבה אופציות, פשוט לא יודעת ממה להתחיל. דבורים בפני עצמה היא באמת אישיות לא רגילה, וזה דבר שהיה לי מאוד חשוב, לעבוד עם בן אדם אכפתי ובן אדם נעים, כי האמת שאני ניסיתי לעבור אצל כל מיני ייעוצים בעבר, והיה לי כל מיני דברים מאוד לא נעימים, וכבר נכוויתי וכבר הייתי מאוד זהירה, לא נתתי אמון באף אחד שמציע שירותים, מרוב החוויות שהיו לי. דבור הכרתי אישית, היא באמת אישיות, זה סתם ככה מבחינת האישיות שלה, שהיה לי מאוד חשוב. מבחינה מקצועית, אז שוב, היה לי חשוב מישהו שיודע מה שהוא מדבר, מישהו שעשה את זה בעצמו, מישהו שאני מכירה ואני רואה שזה עובד, לא אנשים שמדברים גבוהה, כי שוב, את כל המידע הזה אני יכולתי גם לעשות אותו עם מישהו רצה, זה לא היה העניין. חפשתי מישהו שעשה את זה בעצמה, מישהו שאני רואה שהיא מצליחה, מישהו שעשה את זה בגובה העיניים. מאוד נהניתי אצל דבורי שהיא לא נעולה על תהליכים ועל יש איזשהו, הרי כל התוכנית של דבורי זה הולך, יש איזשהו סדר הגיוני שעובדים על האסטרטגיה שיווקית, עובדים שלב אחרי שלב, עובדים על מציאת הלקוח, עובדים על הכנה של הצעות ללקוחות, ומאוד נהניתי שלא הייתה נעולה עכשיו, כאילו, לא ניסה ליישר אותי על התוכנית. אלא אם היה דברים שהתאימו לעסק שלי בצורה אחרת לעשות, אם העסק שלי נמצא במקום הרבה יותר טוב, מבחינה שיווקית, אם משהו היה לפני זה. כמובן, כי הדבר העיקרי שדבורי עושה זה שיווק, כאילו זה הכותרת, אבל כמובן שיש עוד המון נספחים. כל מה שחלמתי שיהיה קרה ובגדול, יש לי הכל מסודר לי בראש, אני יודעת בדיוק מה אני צריכה לעשות, בדיוק מה השלבים. וגם מה שמדהים פה, שגם אם אני רוצה להמשיך לעשות את הדברים, אני פשוט ידע לעשות את זה. זה לא משהו שאני צריכה עכשיו כל פעם להיעזר בשירותים עוד פעם, אני פשוט יכולה לעשות את זה לבד. וכמובן, מבחינת העסק עצמו, אז ברוך השם, לקוחות מגיעים, ומבחינה שיווקית, זה פשוט עובד. אם עושים את זה נכון, אגב, מילה של דבורי, זה מה שדבורי מאמינה בזה, ואני פשוט מסכימה איתה בכל פה, ששיווק שעושים אותו טוב, זה עובד. אם את מתלבטת, למי ללכת, אז פשוט תפעיל את דבורי. זאת אומרת, כאילו חבל לך ללכת לבזבז הזמן על דברים אחרים. פשוט דבורי, גם הבן אדם מבחינה אישיותית וגם מבחינה מקצועית, וגם מבחינת הכיף שהיא נותנת. אם את מתלבטת בכלל ללכת לליווי כזה, אז אני אומרת שזה פשוט דבר שאת לא תתחרתי עליו. זה מעיף את העסק ברמות. יכולה להשקיע עכשיו שנים כדי לנסות ללבד לעצמך כל מיני דברים וכאילו לחסוך פה בכסף. אבל זה יכולה פשוט להעיף את העסק שלך בכמה חודשים קדימה לרמות אחרות. אני מסתכלת עכשיו אחורה על מה שהיה לפני כמה חודשים ומה שהיום, זה פשוט הבדל עצום, זה דבר שהוא בכלל תמורה של כסף, זה פשוט התפתחות אישית, התפתחות עסקית מדהימה.